ידעתי את זה. מדהים, אה? מדהים. מדהים משהו, היה שם. משהו פנטסטי, אבל אני מעדיף את ההווה. את השיגעון של האינטרנט. כן, okay. האינטרנט, הרמאויות, השקרים. שימי לב, אנחנו מדברים על קטע מעורר מחלוקת ששידרנו כאן בשבוע שעבר. קטע שתיאר מריבה חריגה מאחורי הקלעים בין הדוגמנית שרי גבעתי לבין הספר שלה. למה מעורר מחלוקת? בואי נזכר בקטע ואז נסביר. טוב, אז כבר בשבוע שעבר אמרנו כאן שמשהו נראה קצת מוזר, אפילו קצת מבוים. מצד שני, בחברה שהוציאה את הקמפיין, טענו בתוקף שהקטע הזה אמיתי. ברור מעמיק שערכנו גילה שהקטע הזה אכן מבוים. למה לביים קטע כזה? פרסום, באז, הרבה כניסות, ועובדה, זה שודר. כן, וכמה כניסות זה עשה להם אני לא מדעתי מאז, אבל השקוש הזה עלה. זה הקפיץ, אין ספק שזה הקפיץ.